ב-5 בנובמבר ילכו 38 רשויות מקומיות לסיבוב שני, 19 מתוכן כאן אצלנו בצפון. אחרי שהבאנו לכם את המפסידים, הגיע הזמן למנצחים. נזכיר, בקריית שמונה התמודדו ראש העיר המכהן ניסים מלכה ויורם מלול. בעניין הזה מצטרף אליי מספר 2 של מלכה. ערב טוב, אלי זפרני. ערב טוב. עוד 6 ימים ליום הגדול, איך מתכוננים? כן, כמו שמתכוננים בסיבוב הראשון, הפעם הסיבוב השני הוא יותר, הולך להיות יותר איכותי ויותר חד, מכיוון... איכות על פני כמות. איכות על פני כמות, גם ברגע שהתושבים כבר רואים שבצד המנצח יש פער של בין 800 ל-1,000 קולות. אז אתה אומר שזה יהיה מרות צמוד יותר. זה לא יהיה צמוד יותר, כי אנחנו כבר סגרנו עם כל המפלגות, עם ש"ס, עם הבית היהודי, עם יגאל בוזגלו, ועם בוריס סידלובסקי, וזה יכול לתת... בוריס סידלובסקי באמת היה קצת מפתיע שחבר עליכם, הוא לא חסך בביקורת על ניסים מלכה רק לפני שבועיים. זה הפוליטיקה. הוא מכהן כסגן של ניסים מלכה, וכל מי שמתמודד, אז הוא יכול להגיד כל מה שיש לו להגיד, כי הוא מתמודד, וכולם היום רואים את התוצאות, ולא סתם כולם חברו למחנה המנצח. בוא נדבר רגע על החיבור של חיים מלכה. גם אתם הייתם יריבים פוליטיים במשך 10 שנים בתוך סניף הליכוד. איך הצלחתם בסופו של דבר לאחד כוחות? מכיוון שקריית שמונה היא ספינת הדגל של הליכוד, אנחנו שנינו קיבלנו החלטה, שנינו אנשים שאכפת לנו מהליכוד בקריית שמונה, קיבלנו החלטה שהוא יוביל את המערכה ואני אהיה מספר 2 שלו. וככה גרמנו, מאז קום המדינה, הליכוד לא קיבל 2,000 קולות של מחל בקריית שמונה. אתה חוזר למפלגה, אבל ראינו שדווקא בבחירות המקומיות, ברשויות המקומיות, בכלל מפלגות פחות חשובות מסיעות שבאות מתוך העיר. לא, אני חולק עלייך. מי שנתן כל 5 שנים סיוע ועזרה לתושבים, התושבים מחזירים לו. קדנציה ראשונה שלך כחבר מועצה, מה הדבר הראשון שאתה מביא לקריית שמונה? כפי שהבטחתי, אני הולך להתמקד באגף חזות העיר, אני הולך להיות ממונה על אגף חזות העיר ובהתנדבות. משהו שאתה אומר סגור פוליטית, תיק שאתה מקבל? כן, תיק שאני רציתי מההתחלה ואני ביקשתי עוד לפני תחילת הבחירות, זה הסיכום שלי עם ראש העיר. ואני הולך לשנות את פני העיר, להפוך אבן אבן, כמו שהבטחתי בכל הקמפיין. בוא נדבר על הקשר עם נתניהו. כל הקמפיין של ניסים מלכה היה מבוסס, אנחנו ראינו את השלטים הגדולים, רק ניסים יכול להביא כסף מהממשלה. זאת באמת סוגיה כל כך מכריעה. כן, תראי, פרויקטים שהיו תקועים בקריית שמונה ב5 שנים האחרונות, מאז החיבור שלי ושל ניסים, כבר נכנסו לקריית שמונה פרויקטים בעלות של 40 מיליון שקלים. וזה אומר שרק אנחנו יכולים להביא תקציבים מהממשלה. גם הקשרים האישיים שלי ושל ראש העיר עם השרים ועם ראש הממשלה, רק לנו יש דלת פתוחה. וכמובן זה מגיע מתוך הליכוד. ברור. שאתם כמובן ברור. חברי ליכוד, אבל יורם מלול שהוא לא חבר מפלגה, אתה חושב שדרכו זה לא יצליח? תראה, אני לא יודע מה יורם מלול מתכוון לעשות, אבל אני מפה באמת קורא גם ליורם מלול וגם לבנצי, שבעצם הם שני המועמדים היחידים שנשארו. אני אקרא להם יום אחרי הבחירות, כפי שהם הבטיחו. הם אמרו שהם רוצים לעשות הכל לטובת קריית שמונה. למה אתה חושב שלא לקחתם בסיבוב הראשון? למה כל כך הרבה תושבים לא הצביעו לניסים מלכה? 70% יש לציין. תראה, על פי כל הסקרים, לא נכון, על פי כל הסקרים, ניסי מלכה היה אמור לקבל 27% וקיבלנו 32%. נכון, שזה עדיין אומר שקרוב ל-70% לא בחרו בניסי מלכה. כי כל המפלגות שהיום נמצאות איתנו בעצם לא היו איתנו ועכשיו הם איתנו. בסיבוב השני אתם תראו את הפער הגדול שיצביעו לניסי מלכה. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. אלי זפרני, תודה. תודה.